ברדוגו, ברדוגו, ירדתי משידור ב-14 בשבילך, אבי. אני יודע, ברדוגו, אני מה זה מודה לך. אני מה זה מודה לך. ומאוד מה... לא, תן לי תובנה, תקשיב, ברדוגו, עזוב פוליטיקה, עזוב עכשיו בן גביר רוטמן ואיזה משפט, עדות יאיר לפיד אתמול, שהוא אומר שקרנים חושבים שכולם שקרנים, כאילו אמר את המשפט הכי חשוב שלדעתי נאמר במשפט נתניהו, אכן שקרנים חושבים שכולם שקרנים. אני מצטרף למסר של דד יניב שאני מקווה שיתפתח. גם יאיר לפיד לשאול מטח לא אמר על דוכן העדין, אתה יודע, במדינת ישראל לתת את זה, אבל זה מה שנקרא במדינה מתוקנת, אנחנו בסיגרו מאוד גדול של המדינה. גם אלדד יניב מספר אתמול על ניסיון ההפיכה שהיה פה על ידי שוטרי משטרת ישראל, פרקליטות, כן, וחוקרים. הוא מספר על איזה פחד, איזה פחד שהם תדרכו. למה זה מתקשר? כי רק במדינה כמו שלנו חוברים אנשי האופוזיציה בידיעה מוחלטת שהם לא יכולים לנצח בקלפי, לאהרון ברק מבית המשפט העליון, חוברים אותם אנשים ומנסים לעשות פה הפיכה שלטונית שכמעט והצליחה. ההפיכה השלטונית הזו כמעט והצליחה, ארבע מערכות בחירות הם הצליחו. דרך אגב, עדיין זה לא הסתיים, המאבק מבחינתם עדיין לא הסתיים, והם מנסים לשנות את השלטון דרך מערכת המשפט. אותם צעקות של שוחד, מרמה, הפרת אמונים שכבר נעלמו בחיינו לאור קריסת העדים במשפט נתניהו, הם ליוו ארבע מערכות בחירות, הם עדיין מלוות את חבורת המטורללים. אני תראה, מי שמדבר עם גדי אייזנקוט ובני גנץ בימים האחרונים עדיין שומע אותם. הם, בעיקר גדי אייזנקוט מדבר על מרמה, שוחד, הפרת אמונים, שהוא לא מבין בזה דבר וחצי דבר, והוא גם כן צריך לתת שם איזושהי עדות. גם הוא קשור למנדלבליט ולתיק של כן, גבי אשכנזי. נכון, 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 נכון. הוא זה שתיהר וניסה לתהר את... תראה איך כולם קשורים בטבור זה לזה, בכל... הרי בפרשת אשכנזי, מנדלבליט, השחקן המרכזי המשני זה אדון... אדון גדי אייזנקוט. עכשיו, למה אנחנו אומרים את כל זה? כי יאיר לפיד, שהופיע אתמול על הדוכן, הוא ידע, כמו כל השחקנים האחרים, ידיעה מוחלטת שהגיעה לו מפי אנשי הפרקליטות, לא יהיה פה משפט. אנחנו נוביל אותו, קרי את נתניהו, לעסקת טיעון. כן. אנחנו ניצור פה מפלצת של כתב אישום ש... הלו? ברדוגו, אנחנו כל הזמן איתך. כן. אמרתי, אנחנו ניצור פה מפלצת של כתב אישום ענק, ובכתב האישום הענק הזה הוא יצטרך להתפשר, אבל תוצאה של ההתפשרות תהיה יציאה מהחיים הפוליטיים. זאת הייתה האסטרטגיה של אהרון ברק, שי ניצן ושל יאיר לפיד, ומחרו אותם. עכשיו, כשזה מגיע למציאות ואתה מתנגש עם הקרחון, אז גם כן. יאיר לפיד, שבוא נגיד, האמת אף פעם לא הייתה נר לרגליו, היא הייתה אופציה, תמיד האמת כן. הייתה אצלו אופציה, ואתמול אתה מסתכל ואתה רואה, בן אדם כותב ספר, שבספר הוא משקר, ואז הוא מכנה את... מכונת רעל. מכונת רעל. יאללה. וזה היה בן אדם ראש הממשלה. ברדוגו, יש לי מסמך של מי שכותבים עבורו, אני חושב שזה משרד ראש הממשלה, או משרד החוץ. משרד החוץ, שהוא מדבר שם על השירות בשריון שלו, ואתמול הוא אומר, מעולם לא אמרתי שירתי בשריון. אבל עזוב, אבי, עזוב אותך, נגיד, הוא במשרד החוץ, אבל הוא כותב בספר. תראה, אני לא יודע, אני חושב שבני גילנו זוכרים את אגם קרון, כל מי שהיה בלבנון באותם שנים, יודע שנכנסנו ללבנון, ושנסיעה בספארי, אנשים חושבים, מה זה נסיעה בספארי הפתוח, כשאתה כולך דרוך עם הנשקים, כשאתה פותח ציר למעלה ולמטה,
והוא מספר על זה שהוא נפצע באגם קרון. כן. הוא נפצע, הוא שאף אמנם רימון אשן, והוא בכל חלוש מתקשר לאבא שלו שהוא, תגיד, רק על זה האיש לא יכול לכהן לעולם במשרד ציבורי. כי לתאר, נגיד, לילדים על מסע גבורה בצבא, מיד אתה מקבל נקודות. זאת אומרת, אתה קונה נקודות זכות על מה? ועומד הבן אדם, ועומד ממול, כי הוא יודע שהמערכת, מערכת המאים... ברדוגו, מי היו שני הקצינים שנהרגו על הג'יפ? מי היו שני הקצינים? תראה, אני יודע דבר אחד, אבי. אני זוכר את שירותי הצבאי כמו כל ישראלי. כל ישראלי... מי לא זוכר? מי לא זוכר? יאיר לפיד לא זוכר. עכשיו, אני לא יודע אם יש ישראלי שאין לו חברים מהשירות הצבאי. יש לך חברים מהיסודי, חברים מהתיכון. יש, יש, חברים... יעקב פרי, שהיה ראש השבק. אז יש לך חברים, כן, ברור. יש לך חברים מהשירות הצבאי. בואו שיקום החברים של יאיר לפיד, מהשירות בשריון. כן. ששכבו לידו בבית החולים, הרי אין דבר כזה ששכבו לידו בבית החולים, כן. ולא זוכרים. הרי אתה מדבר, אתה גם לא פצוע קשה, בסך הכל אתה יושב שם מספר ימים, אתה מכיר אנשים. כן. אין דבר כזה. ורק בזיכרון הישראלי, ורק במקום זה, זה לא הכותרת הראשית בשום מקום אחר, כי אתה מאותרג. כי אתה נמצא באירוע הרבה יותר גדול, ואנחנו צריכים לפחד, כי האירוע הזה עובר כבר על גדותיו. אנחנו נמצאים באירוע מסוכן, אני אומר את זה, כי הפסיכוזה והפסיכופטים של השוליים במדינת ישראל הם כרגע נותני הטון. כמובן הכל בצורה מסודרת, הפסיכוזה הזאת יוצאת החוצה, מה שאנחנו לא מכירים אותה. אנחנו רואים את זה, אתה יודע, אפשר להגיד מה שרוצים, כשהעורך הראשי של ארץ נהדרת, הבן שלו מראה... סימני חנק כלפי הבן של מוני פנן. כלפי הבן של מוני פנן. אוי. וזה, בוא נשאל האם הילד של דודי אמסלם היה עושה את זה, מה היה קורה לו? האם הילד של מירי רגב היה עושה את זה, מה היה קורה לו? האם הילד שלי, הילד שלך, היה עושה את זה? עכשיו, זה לא משובת נאורים. זה בן אדם שמשפיע על השיח הישראלי הכי הרבה. דוד ליפשיץ, העורך של ארץ נהדרת, משפיע על השיח הישראלי כבר במשך שנים רבות. אז נכון, הוא התנצל. אנחנו יודעים. למה הוא התנצל? כי תפסו אותו. כן. כי תפסו אותו. אז אתה, הכל קשור... שמע, ברדוגו, ראיתי את התמונה ונחרדתי. אני מגיע למשחקים האלה, אני רואה את זה מול העיניים שלי. אני רואה את זה מול העיניים שלי עכשיו. אתה יודע כמה אוהדי מכבי אמרו לי, ברדוגו, אבל בזאת נסיים, כי זמננו תם. תקשיב, ברדוגו, אמרו לי אנשים, איזה מזל שמכבי לא ניצחה, כי שימון, לא שם, במגרש של הפועל תל אביב, כי שימון לא היה יוצא משם חי, מכבי תל אביב הייתה מנצחת. אני אומר לך שמכבי נתנה את המשחק של שום, כן. יכולים להגיד לי, זה אני רואה את ספורט, זה נגד ה-DNA של הקבוצה שלי, כן. זה נגד ה-DNA. מכבי נתנה את המשחק, ה-50 דקות, המעשים שהם עשו שם בהתחלה, השחקנים כן. של מכבי כבר לא היו. זה משחק שלא היה צריך להתחיל בכלל, לא צריך היה להתחיל בכלל. ולא יודע מה יקרה היום בערב, כי היום כן. זה כבר, אבל אתה יודע, יש לי הרבה מאוד חברים אוקיי. מועדים, אהובים בהפועל תל אביב. גם לי. וחבל של אלה מקלקלים להם את העניין. אוקיי. אפילו החברים הקרובים שלי שמדברים איתי הבוקר. ברדוגו, מהיום אני מסיים את השיחות איתך בשמור על עצמך. משתדל. הפעם אני לוקח את הדברים בפירוט. יום טוב. ביי, ברדוגו. תודה. אנחנו יוצאים לקניות.